שלום לאוהד דוידוב. שלום. אני קורא כאן אצל יונתן הללי במעריב שאתה הולך לנאום בארמון בקינגהאם. האומנם? בהחלט. אפרופו סיפורי אגדות וסינדרלה, זה נשמע סיפור כזה. אתה בן 19 וחצי, היום אתה חייל, בוגר בית ספר לאו בק. אתה היחיד מבין 5 מיליון משתתפי תוכנית פרס הנוער הבינלאומי שהוזמן על ידי הנסיך פיליפ לנאום בכנס הזה בארמון. נכון. טוב, וספר לי על זה. אני חושב שהמקום להתחיל הוא בעצם בתוכנית עצמה. תוכנית פרס הנוער הבינלאומי היא בעצם תוכנית שהתחילה לפני כ-50 שנה בבריטניה על ידי הדוכס מאדינבורו, שזה בעצם התואר הרשמי של הנסיך פיליפ, בעלה של המלכה, על מנת באמת לעודד בני נוער לשפר את עצמם ובכך לשפר את הקהילה. תוכנית מאז שהיא הוקמה התפשטה ליותר מ-125 מדינות, כאשר גם ישראל אחת המדינות האלה. כמובן, כמו כולם, אנחנו מנסים לעסוק בטופ שבטופ. שהתוכנית פעילה כאן מעל 10 שנים בישראל, בגרשה שנקראת פרס הנוער הישראלי. תוכנית מאוד מעניינת, מאוד מאתגרת, של 3 שנים, 3 שלבים, שלב הערד, הכסף והזהב, בו כל בן אדם בעצם מאתגר את עצמו ללמוד יותר על עצמו, וכך גם להפוך בעצם בן אדם הרבה יותר מועיל לחברה, בן אדם הרבה יותר בוגר, הרבה יותר בעל ניסיון, והרבה יותר באמת מסוגל לגשת לדברים, לראות אותם ולעשות אותם. אוקיי, אז על התוכנית הבנתי. עכשיו תסביר לי למה הם קובעים, או הנסיך פיליפ אומר שאתה נואם מרשים ביותר. זאת אומרת, מה היה המכניזם הזה שגרם להם להיות כל כך מושפעים ומתרשמים ממך? אני אגיד לך מה, אני כבר הרבה זמן, מאז התוכנית הזאת בעצם הרבה עוסק בייצוג. הרבה משלחות לחו"ל, הרבה אירוח משלחות פה. כך שהיה לי הרבה ניסיון מהתוכנית הזאת. אני קורא כאן נואם מעורר השראה. אתה נאמת בפניהם? כן, אני בעצם, שנה שעברה בספטמבר, הגיע הנסיך אדוארד בעצם, שהוא גם עסוק מאוד בתוכנית מטעם בית המלוכה הבריטי, על מנת לראות את התוכנית לפעם הראשונה בישראל, איך היא מתפתחת, מי עוסק בה. הגיע למרכז חינוך לאו בק, איפה שלמדתי בתיכון, ובפורום הזה, יחד עם עוד מספר בוגרים, אני בעצם הצגתי בפניו את החוויות שלי מהתוכנית, את ההשפעות שזה עשה לי, איך אני מרגיש בנוגע לתוכנית, וכנראה שהם התרשמו מאוד. לגמרי. עשית את זה באנגלית? כן, אני דובר אנגלית, גרתי מספר שנים בארצות הברית, ומעבר לזה גם התוכנית הרבה עזרה לי לפתח את כושר הדיבור שלי, גם מול קהל, גם בצורה של כתיבה יצירתית וכו'. יש לך נאום מוכן לארמון? כמובן, נאום מוכן כבר הרבה זמן מראש. על מה תדבר? אני בעצם מדבר על החוויות שלי, על החשיבות של התוכנית עבורי, מה אני חושב שזה מסוגל לעשות לבני נוער, מה אני חושב שהחובה או החשיבות של אותם מבוגרים שתומכים בתוכנית, בסופו של דבר לא יכולים לעשות את זה בעצמנו. המנחים, המורים של דוגמה בלאו בק, מנהלת הארצית של הארגון מאוד תומכים בנו, וככה זה גם אני מקווה בכל המדינות. ולדעתי זה גם משהו שמאוד חייבים לגעת בו, כשאנחנו מגיעים להישגים, לא לשכוח את אותם אנשים שעזרו לנו להגיע לשם, וזה אחד מהסיבות שהכנס הזה קיים. יש לי סיבה להאמין ותחושה שאפשר לסמוך עליך בעניין הזה. תמסור דש למלכה, אוהד דוידוב. אני אמסור, תודה רבה לך. בוקר טוב, תודה.